טוב. אז יש פה בית גדול, די גדול כאילו, יפה, בריכה, עוד מקום שקופצים בו לבריכה. טוב, נצא לבית השני שלנו להיום, או הספינה קטנה, די יפה, חמודה. טוב, יש הרבה, הנה, יש לנו גם את הבית הזה, יש גם ג'קוזי קטן. בסדר. אז יש פה עכשיו נלך להכי גדול. לא יודע, הכי גדול. נלך להכי גדול. הוא גדול מדי אפילו. טוב, הנה אנחנו נכנסים לקומה ראשונה, לקומה 2. עוד מעט נעלה לקומה 3 ונגמר הסרטון. בסרטון הבא יהיו עוד דברים. בסדר, הנה עוד קומה. נראה לכם טוב. זהו. מרגע זה אז סיימנו. תודה.